להתחיל. כן, עידן, אתה רוצה להתחיל? כן, אני אשלח פיקוד. יאללה, מגניב. טוב, אז שלום לכולם. אני עידן, אני מוביל את הקבוצת מחקר של ספוט במטא, והעבודה הזאת היא חלק מדוקטורט שעשיתי בטכניון. אז ככה, העבודה מדברת על אנסמבל של שתי מטריקות, MR ו-NDCG, עבור המשימה של ויז'ואל דיאלוג, ואני אתן עכשיו את כל הפרטים, אני יודע שכאילו הכנס יותר מיועד לטקסט, אז אולי לא כולם מכירים את המשימה. אז אוקיי, אז ויז'ואל דיאלוג, הרעיון הוא שיש לנו שאלות על תמונות, ההבדל בין ויז'ואל דיאלוג לויז'ואל קוושן אנסרינג, שזה רק שאלות על תמונות, זה שבויז'ואל דיאלוג יש לנו גם את הדיאלוג היסטורי, ובעצם מה שזה דרש מהמודלים זה יותר להבין את ההיסטוריה, תוך כדי שהם עושים אינקודינג לכל הדאטה, והדבר הנוסף ששונה מויז'ואל קוושן אנסרינג, שזה היה פשוט שאלות על תמונות, בלי ההיסטוריה ובלי הקונספט הזה של דיאלוג, זה שהמטרה פה הייתה יותר לתת תשובות אנושיות, וזה גרם להמון בעיות באיך אנחנו באמת בודקים האם התשובה היא נכונה או לא, כי ככל שאתה נותן, ככל שאתה התשובות הן יותר אנושיות, יש יותר וריאביליטי בתוך התשובות האלה. אז עכשיו השאלה זה באמת איך אנחנו, בהינתן שאלה, איך אנחנו בודקים נכונות של תשובה, והעבודה הזאת בעיקר עוסקת בשאלה הזאת. אז ככה, אז אני אתן קצת היסטוריה בכללי על שאלות על תמונות. יש את הגישה הרי של Generative Metrics, שהיא בודקת את ההתאמה בין כמה Human References, כאילו זה יכול להיות סתם חמישה משפטים שהם ה-Ground Truth האנושי, והיא בודקת כמה ה-Output של המודל, ה-Correspondence בינו לבין ה-Human References, כמה הוא גבוה. עכשיו, מה ש... אני יכול להגיד לכם על הקהילה הזאת של מענה על שאלות על תמונות, זה שהרבה פעמים המטריקות ג'נרטיב הן לא כל כך טובות בשביל לתפוס קורקטנס, כי כאילו אם עכשיו ניקח רפרנס אנושי על השאלה kids wearing hat, אז מסתכלים על התמונה ורואים שאף אחד לא לובש כובע, יהיה רפרנס אנושי שאמר zero of them. אם המודל שלנו יוציא את התשובה one of them, אז כן, יש פה קורספונדנס גבוה, כאילו מבחינה תחבירית ומבחינת סגנון, זה באמת כמעט אותו דבר כמו מה שהבן אדם עונה, אבל התשובה היא לא נכונה. ובגלל שהייתה העדפה הרבה יותר גבוהה לבחון את הקורקטנס של התשובה, כאילו תשובה כמו one of them לא צריכה לקבל שום ציון, כאילו צריכה להיות אפס, אז הלכו יותר על גישה דיסקרימינטיבית, כלומר יש קלסיפיקציה של האם התשובה נכונה או לא, בכל מיני דרכים, ואני אצל עכשיו כל מיני ניסיונות לפתור אבלואציה של מענה על שאלות באמצעות שיטה דיסקרימינטיבית. אז בואו נחשוב שנייה מה האתגרים, אז כמו שאמרתי יש איזשהו וריאנס בין התשובות, בין התשובות שפשטת לשאלה, וזה באמת נובע מכל מיני סיבות, אז נניח לשאלה are there any adults, אז יכול להיות תשובה מאוד אנושית כזאת, I can see one lady lighting the candle and some others adults in the background, יכול להיות כאילו תשובה שזה רק one lady, ויכול להיות תשובה ממש כאילו concise שרק אומרת yes. כולם תשובות נכונות, ויש פה אמביגיוטי מסוים, כאילו עדיין אנחנו, כאילו ככל שניתן יותר וריאביליות ל-human, אז יכול להיות כאילו כן, one lady or yes, יש פה שאלות שאנחנו מנסים לשאול, האם התחביר נכון, האם זה יותר human-like או לא, ויש פה עניין גם של synonyms, לאותה תשובה כאילו. בנוסף יש גם את העניין שאפילו בתוך התמונה יש לפעמים אמביגיוטי, כי לפעמים מהתמונה קשה להסיק את התשובה, נניח אם ישאלו אותנו מה התבנית שרואים על חולצה של ילד, אז כאילו זה משהו שיש
שאולי יהיה קצת קשה להסיק, או אם יגידו לנו מה החומר שממנו עשוי החולצה של, של הילד, אז צריך ממש לגעת וזה בשביל לדעת את התשובה האמיתית, אז, אז גם, זה הוסיף עוד לאמביגיוטי. והפתרונות לדברים האלה התחילו דווקא מזה שהגבילו את היכולת, את מה שהמודל יכול לענות עליו. אמרו, אוקיי, יכול להיות פה המון וריאנס על מה שבני אדם יכולים לענות, יש המון אמביגיוטי. בוא נגרום לזה שהמודל לא יהיה לו את זה. אז באמת הפתרון הראשון כבר מ-2014 היה, בוא פשוט נעשה שאלות של כן ולא. הבעיה עם הגישה הזאת זה שצריך להיות נורא נורא ספציפי אם אתה רוצה לשאול שאלות מורכבות, כי אתה לא יכול כבר לתת לה בתשובה, לתת לה להיות מפורטת. אז כבר מתחילו להיות שאלות נורא ספציפיות של is there a unique person in the red region, במקום לשאול מה אנחנו רואים באזור השמאלי, ולתת כאילו למודל לענות תשובה יותר מפורטת. ובנוסף, כאילו זה מאוד לא human-like, אז אין פה כמעט יכולת לקחת את זה לאיזשהו production, או משהו שייתן לנו חוויה של לדבר עם agent אמיתי בשאלות על תמונות. ניסו להרחיב את היכולת של... של האוטפוט שהמודל יכול לתת, בהתבסס על וורדנט, אז בוורדנט, מה שעשו זה פשוט, אמרו, ניקח את ה... ניתן למודל יכולת לענות יותר מ-yes ו-no, בשביל לפתור את האמביגיוטי, נעשה סוג של פונקציית מרחק שמתבססת על וורדנט, ואז באמת זה נותן איזשהו רובסטנס לאנסר אמביגיוטי, אבל האמת שהמטריקה הזאת יצאה מאוד מסובכת, כי באמת מתחילים להיות פה שאלות של... איך בדיוק מודדים מרחק בתוך וורדנט, גם להיות מבוסס על וורדנט זה משהו מאוד מגביל, וזה עדיין לא נותן לנו אפשרות לעשות באמת אססמנט על משפט שלם, זה עדיין משהו שיהיה קצת מורכב. הפתרון השלישי, שהוא האמת עבד מצוין, שזה ה-VQA, זה באמת דאטה סט מאוד פופולרי, הוא אמר בוא ניתן תשובות קצרות של מילה אחת, ובשביל לפתור את האמביגיוטי, נשים 10 annotators לכל תשובה. ואז הם אמרו, ברגע שיש כבר 10 annotators ואנחנו אומרים להם תענו תשובות קצרות, אז הסיכוי שיהיה variance מעבר ל10 אנשים שעונים על זה הוא לא גבוה. ואז באמת הם הגדירו סוג של soft accuracy שאומר, מספיק ש3 אנשים ענו את התשובה שאמרת, ואתה תקבל accuracy מלא, ואם אחד רק ענה אז תקבל שליש, אם 2 ענו תקבל 2/3. וגם מה שגילו זה שבאמת 3,000 תשובות הכי פופולריות בטריינינג סט הספיקו בשביל לחסות 93% מכל השאלות שהיו בדאטה סט. אז באמת עכשיו המשימה עובדת, זה בדרך כלל פשוט ספסיפיקציה של 3,000 תשובות האלה. כאילו כל פעם שיש שאלה, אתה בוחר אחת מהתשובות האלה בתור קלאס. נמשיך. שומעים לי פה זמנים, אז אני מקווה שאני בסדר. סולושן הרביעי, שזה מה שמעניין, בא בעצם לפתור את הוויז'ואל דיאלוג. בוויז'ואל דיאלוג אמרנו שאנחנו רוצים human-like, ותשובה של מילה אחת היא לא מספיקה לזה, אנחנו רוצים תשובות ארוכות יותר, אז בוויז'ואל דיאלוג מה שהם החליטו לעשות זה לתת candidates, הקנדידייטס הם יוצרים אותם על ידי זה שהם נניח לוקחים את כל התשובות הפופולריות, לוקחים תשובות ש... דומות סמנטית לגראונד טרוט, ולוקחים גם רנדום. הדומות סמנטית זה נניח אם שואלים אתכם מה החיה שאני רואה בתמונה, אז הוא ייתן עוד הרבה חיות כאופציה של תשובה, וזה משהו שבאמת אמור כאילו לבלבל את המודל, שהתשובה לא תהיה ברורה מדי. אז פה קיבלנו משהו שהוא באמת human-like, ועכשיו נשאלת השאלה פשוט איך אני בודק מהקנדידייטס האלה, האם באמת דירקתי גבוה את התשובה הנכונה. ושאלה אחרת זה, אוקיי, איך אני גם לוקח בחשבון, אם יש כמה תשובות נכונות בתוך הקנדידייט. וזה בעצם הנקודה ש-MRR ו-NDCG באו להתעסק בה. אני ארוץ כי נראה לי שאני הרבה זמן. אז ככה, אז sparse annotations, מה שהם מתעסקים בו זה פשוט אומר, ניקח תשובה אחת נכונה, שהיא התשובה שהבן אדם ענה עליה, ונעשה את האבלואציה שלנו רק על בסיס התשובה הזאת.
אז עכשיו אם יש לי את התשובה zero of them כתשובה שבן אדם ענה על השאלה הזאת, אני פשוט אעבור על כל הדאטה סט ויעשה מיצוע של מה הדירוג שהיה של התשובה שבן אדם הביא לשאלה ארקיד סקוורי נט. אז זה ה-MRR מטריק, זה מה שהוא מודד, וכמו שאתם שמים לב הוא מתייחס רק לתשובה אחת. אם אנחנו, יש לנו כמה תשובות נכונות, נניח גם התשובה no או אולי not really, אז הוא לא לוקח את זה בחשבון. האופציה השנייה זה באמת לעשות dense annotations, הדרך שהם עשו את זה זה לקחת שלושה annotators לכל candidate, ולתת, לראות את ההסכמה שלהם על כל התשובות, אז זה גם יכול להיות סוג של שבר, וה-NDCG מטריק הוא מסתכל על כל התשובות שהוגדרו כנכונות, הוא בודק את הסקור פרקשן, כאילו כמה גבוה באמת האנוטייטורס נתנו לזה, ובודק את המיקום שנתנו לתשובה. אז זה בעצם דואג שכל התשובות הנכונות יהיו מדורגות גבוה. מה הבעיה עם NDCG? אז NDCG נשמע כמו פתרון מושלם, הבעיה זה שבאמת שאתה מדבר על תשובה לשאלה, הרבה פעמים התשובה לא יודע או לא בטוח או משהו בסגנון הזה, זה תשובה נכונה. או לפחות plausible, כאילו, זה משהו שהוא יכול להיות סביר. ואז באמת ראו שלהרבה שאלות, התשובה not sure, האנוטייטורס אמרו שכן, היא גם סבירה, היא גם משהו שאפשר. אז נניח לשאלה, how old are the kids? אז כן, אולי הם נראים צעירים, אבל תשובה כמו not sure היא גם נכונה. מה שזה קרה, זה קרה שמודלים שהתאמנו על ה-dense annotation, פשוט ענו בדרך כלל not sure. ואז הם לא היו מדויקים. אם משהו יתאמן רק על תשובה אחת נכונה, אז הוא היה עונה they look four years old, משהו הרבה יותר ספציפי, וה-NDCG מודל שיתאמן על הדנס, ענה not sure. עכשיו המטרה היא איך אנחנו משיגים את שני הבנפיץ בבת אחת, גם משהו שעונה מדויק וגם משהו שתופס את כל התשובות הנכונות. אז אני ארוץ על זה, יש מודל אחד שהוא MRR מודל, שהוא יתאמן באמת רק על התשובה הנכונה, ויש מודל אחר שהוא NDCG מודל, שהוא יתאמן עם קרוס אנטרופי על כל הסט תשובות הנכונות כאנוטציה. אני אגיד גם שה-NDCG מודל הוא לקח בחשבון large scale pre-training, אז זה נתן לו קצת יכולת להכליל מבחינה סמנטית, סינטקטית, את העיבוד של הטקסט. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם, הדרך שלנו לפתור את זה הוא לעשות אנסמבל בין מודל שטוב על MRR ומודל שטוב על NDCG, והדרך שאנחנו עושים את זה, זה לחלק את הדירוג, את הרנקינג לשני שלבים. אנחנו קודם כל מוצאים קבוצה מינימלית שמחזיקה את התשובה הנכונה לפי ה-sparse annotation, כלומר התשובה שהבן אדם נתן, והשלב השני, את כל שאר התשובות אנחנו נדרג לפי ה-NDCG מודל. אז בעצם נקבל שהתשובה המדויקת, קודם כל נדאג לה, נדרג אותה נורא גבוה, ואז את כל שאר הקנדידייטס, כבר זה לא משנה לנו, כי יש לנו תשובה אחת מדויקת, נדרג לפי ה-NDCG מודל שמדרג את כל התשובות הנכונות גבוה. אז בשביל לפנות, בעצם המטרה של המאמר הייתה להתרכז על איך אני בונה את הקבוצה המינימלית הזאת, שכנראה תכיל את התשובה הכי מדויקת והכי נכונה קודם, כלומר, אנחנו קוראים להם MRR candidate set, איך אנחנו בונים קבוצה מינימלית כזו, אז נתנו שלושה תנאים, אחת, לקחנו את כל ה-candidates, שכמה מודלים של MRR, כלומר, אתם יכולים לעשות initial conditions שונים, לקחת שני מודלים של MRR, ולראות את הדירוג שלהם, ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה שכל המודלים האלה, ה-candidate הזה היה גבוה אצלנו. אז זה התנאי הראשון בשביל לבנות את הקבוצה הזאת, אנחנו יכולים לראות את הטופ 3 אומר, שהוא יהיה טופ 3 של כל המודלים שאני שם בכל הקבוצה הזאת של ה-MRR models, שבעצם אנחנו מתחילים, זה פשוט מודלים שמאותחלים עם initial condition שונה. השלב הבא זה לקחת את כל ה-candidates שיש מודל כלשהו שדירג אותם ראשון, זה עוד תנאי ששמנו, והתנאי האחרון הוא תנאי soft כזה, הוא אומר, אני רוצה candidates שהם טובים גם ל-NDCG וגם ל-MRR, ואני בעצם, כי אני רוצה בעצם שזה יהיה candidates שהם אופטימליים לשתי המטריקות, והדרך שעשינו זה באמת לקחת את אם קיים מודל MRR שהוא נמצא בטופ 5 תשובות שלו, והוא גם נמצא בטופ 5 תשובות של המודל NDCG. אז זה איזשהו תנאי soft כזה, שהוא גם טוב פה וגם טוב פה. אז בואו נראה איזושהי דוגמה. אם שואלים what is the nightstand made of,
אז ה-MRR מודל, אתם יכולים לראות שבאמת התשובות הן נורא ספציפיות, can't tell it's covered in cloth, wood, it appears to be a large red pillow, דברים נורא ספציפיים, וה-NDCG מודל זה מאוד ambiguous, הוא עונה תשובות של I cannot tell, not sure, I can't tell, הוא לא נותן שום פרט ספציפי, כי הוא באמת מעדיף ללכת על בטוח ולדרג קודם כל גבוה את התשובות שהן כמעט בוודאות הן נכונות באיזשהו מובן. אז ברגע שאנחנו לוקחים MRR מודלס שונים ו-NDCG מודל, אז אנחנו יכולים להבין שיש פה תשובה אחת שהיא כנראה די בטוחה, זו התשובה שזה ה-High Certainty, ששני מודלים של MRR דרגו את הגבוה, היא מסומנת בצהוב, יש את ה-Top Answer שזה מסומן באדום, ויש את הכלל הסופט הזה, שאם מודל אחד MRR אמר שזה גבוה, I cannot tell, זה בסגול, וגם ה-NDCG אמר שזה גבוה, אז אני גם מכניס אותו. אז מכל הקנדייטס בסוף קיבלנו את ה-MRR Candidate Set, שזו קבוצה יחסית קטנה, שכנראה תכיל את התשובה הנכונה והכי מדויקת, ואז אותה אנחנו מדרגים קודם, ואת כל השאר אנחנו מדרגים לפי ה-NDCG מודל. אז סך הכל קיבלנו משהו שגם נותן לנו את התשובה המדויקת לפי MRR, וגם ישים לנו גבוה את כל התשובות הנכונות. אז עכשיו מה שאפשר לראות בתוצאות, זה באמת שאחרי שהשתמשנו בשיטה הזאת, הצלחנו להגיע לציון של מעל 70, גם ב-MRR וגם ב-NDCG מטריק, שלפני כן, כל המטריקות, נניח אם NDCG היה 75.35, שזה ציון נורא טוב ל-NDCG, אתם יכולים לראות שה-MRR היה 51.17, כלומר זה פגע משמעותית בציון של התשובה המדויקת. וזה גם הפוך, כאילו אם הלכנו על מודל MRR שקיבל 69.37 ב-MRR, אז NDCG היה מתחת ל-60, או 57.29. אז בעצם בשיטה הזאת הצלחנו ליצור מצב שהתשובות יהיו טובות לשתי המטריקות. וזהו, תודה וסליחה אם לקח לי יותר זמן, יש קוד לכל מה שדיברנו פה, בגיטאבים הבאים. תודה רבה, ממש מעניין. מי שרוצה שאלות אפשר פה בצ'אט, אנחנו נמשיך להרצאה הבאה שלנו, של דביר, אז נעבור. עידן, אתה יכול לחבות את המצלמה, את המיקרופון? כן. תודה. יאללה, מעולה, אז רואים. בוא נראה אם רואים, שומעים גם, דביר? כן, שומעים. רגע, אני עכשיו רגע. כן, כן, רואים, שומעים מצוין, אפשר להתחיל. Hi, I'm Dvir Ginsburg. I'm a research intern at Microsoft Systems, and I'll be presenting our work named Self-Supervised Document-to-Document Similarity Ranking via Contextualized Language Models and Hierarchical Inference. I'm presenting in English as it is being recorded, but if you have any questions in Hebrew, please don't hesitate to ask. So first, some background. While some applications use lexical ordering or edit distance to measure the similarity of two text items, in most cases, we're interested in knowing how much two sentences are alike in their meaning. For example, in the first sentence pair in this slide, while the styling is highly different, the semantics is really close. And this topic has been researched quite extensively, where the common procedure in most cases is to embed a blob of text. And given that embedding, we can assess the likeness of two sentences using a cosine similarity of these latent vectors. Unlike doc2vec, which was one of the monumental works in this domain, usually the way a blob is embedded is by mean pooling the word embeddings of the individual words in the sentences. The word embeddings can be extracted in many ways and many methods such as a bag of words or word2vec has been proposed to prior to the deep learning era. Lately, similar methods have been applied with BERT-like architectures, being the word encoder, showing promising results. And SBERT is one of them. SBERT is presented here in this slide is a supervised method for sentence embedding, where given two sentences with known similarity, for example, a human annotated number representing how much they are similar or correlated, they fine-tune a transformer to embed each word in the sentences, mean the embeddings of each sentence, and push the cosine similarity of these sentences to be close to the labeled similarity.
Unfortunately, mean pooling too many tokens leads to miserable results. Given thousands of words, as in the case of long articles in Wikipedia, mean pooling all the words leads to a DC signal that loses critical information. In this experiment shown in this slide, we employed Esbert on the article of Jan Lacoon and the Beatles from Wikipedia. Each has more than 1,000 tokens. The similarity score from Esbert was above 0.92 between the articles, while much lower values when we inspected only key sentences describing the articles themselves. This hints us that treating all sentences equally or meaning too many words is not the way to go when inspecting long documents. There are several works prior to SDR that propose mechanisms for long document similarity and embedding. Unfortunately, all these methods are fully supervised or limited by the number of tokens or sentences they can assess. And these annotations for the fully supervised pipelines are hard to acquire and does not fit most real-world scenarios on specific datasets. We present SDR for the task of self-supervised document-to-document similarity. But first, let's quickly repeat the framing. We have pages of text separated into paragraphs, where each paragraph has many sentences. We do not have any labeled annotations, and we do deploy the technique on complex datasets as Azure documentation or wine descriptions with complex and data-specific jargon. First of all, and as we understand from the Esbert situation, that systems cannot operate on pages of text with tens of thousands of tokens in one feed forward, we train in sentence level and aggregate only in test time. Our training is comprised of a novel self-supervised loss function that uses pseudo-similarity labels using other sentences in the article itself. We hypothesize that while different paragraphs may deal with different aspects of the article, key concepts are used throughout the text. We use a contrastive loss that sets same article sentences as positives and randomly sampled from other documents in the datasets as negatives, guiding the model which words it should focus on when determining the similarity of two sentences. This is the formulation of the loss. In the paper, there is a detailed analysis on why we chose to use the contrastive rather than a triplet or other metric-based functions, as well as why we use cosine over standard L2 and some other measure techniques. You're welcome to go over it in the paper itself. When looking for long document similarity, you need to focus on the key concepts and not sentence level semantics. Example of Esbert on the top and SDR after training on the datasets. We see that SDR focuses on general topics, while Esbert give high credibility for world level matches. So as you can see, Esbert, even when in lexical measurements, the sentences are extremely close in the top example, SDR manages to extract the key concepts from the dataset and ignore those word matches. We employ an hierarchical procedure that matches paragraphs based on sentences similarity and then articles based on aggregated paragraph score. Our matching procedure is not constrained by the number of sentences and gives high score only to article pairs with a high number of matching paragraphs. The way we do it is by first creating the similarity matrix between paragraph pairs. Given two paragraphs with N and M sentences respectively, we create a similarity matrix of the sentences of size N by M, where each entry is the cosine similarity of the sentence embeddings from SDR. Given the similarity matrix,
the output score of the paragraph pair is the sum of the highest correlated target sentence correlated target sentence. Meaning, for each source sentence, we choose the sentence who had the highest correlation to it as its match. Given the paragraph pair matrix, we can now repeat the same procedure for article pairs, where each entry in the article pair is the similarity matrix from before for the paragraph pair score. The total similarity score between two articles is the sum of paragraph matches, similar to the previous step. All the results are provided in the paper, and I won't go through them right now, but we show both quantitative and qualitative comparisons to known methods and metrics. I will say that we present and share three new data sets for long document similarity extracted from Wikipedia with expert annotations for the test set. For each data set, namely wines, video games, and movies, we release 50 seed articles with 100 expert annotation recommendations, where we use known metrics as MRR or MPR or hit rate to evaluate our recommendation score. We also tried SDR on the Azure support documentation dataset, which is highly complex, long, and with different styling and wording compared to Wikipedia. On this type of datasets, unsupervised fine-tuning is mandatory, as most models trained on widely used datasets fail to generalize, and we also provide examples to that as well. And as I said before, we improved previous self and supervised methods by large margins on all the evaluated datasets. Our code is publicly available on GitHub, supports fight or flighting and TensorBoard, and we invite you to try it out yourselves. Thanks. תודה רבה. כל הכבוד על השיתוף גם של הקוד והמאמר. נעבור לדובר הבא, דניאל. אחלה מעולה, דביר, אתה יכול לחבות את המצלמה והמיקרופון, ויכולים להתחיל. דניאל, נעשה שתף מסך. רואים, שומעים? כן, אנחנו רואים ושומעים מצוין. אפשר להתחיל. אוקיי, אז שלום לכולם. אני דניאל, אני אציג את העבודה RVQA Systems RAD, Measuring Robustness to Augmented Data with Focused Interventions. זו עבודה משותפת עם איתי, אמיר ורועי. אז נתחיל מלהציג מה זה Visual Question Answering. בהינתן שאלה ואיזושהי תמונה על השאלה, What are all the people doing? המטרה של המערכת זה לתת output לתשובה המתאימה, במקרה זה flying kites. איך שעושים את זה, מעבירים, איך שממדלים, כן, את הבעיה הזאת בדרך כלל, מעבירים את התמונה באיזשהו מודל CNN, מוצאים פיצ'רים מהתמונה, מוצאים פיצ'רים מהטקסט ועושים איזושהי אינטראקציה ביניהם. הדבר הכי פשוט זה שירשור, ויותר לאחרונה סוגים שונים של attention. ובאמת חשוב לשים לב, כמו שעידן אפילו אמר במצגת שלו, שזה בעת פלסיפיקציה, ובאמת על 3,000 הלייבלים הכי דומיננטיים, למרות שהשאלות הן בשפה טבעית, כן, הן שאלות יחסית קצרות, ולכן גם התשובות יכולות להיות של מילה אחת או שתיים, ואפשר באמת להציג את זה כבעת פלסיפיקציה. אוקיי, אז השאלות ש... הדוגמה שהראינו קודם היא מדאטאסט שנקרא ה-VQA דאטאסט, והוצאו עליו הרבה מודלים, אבל הם ירשו בייסים שנמצאים בדאטאסט הזה, אז למשל, ההתפלגות של התשובות בין הטריין לטסט היא מאוד דומה. אז רוב השאלות שמתחילות ב-What color is that? התשובה אליהן היא white. ואם למשל במדגם המבחן אנחנו נראה שאלה What color is the dog? Black. המודלים הסטנדרטיים הם טועליה, ובאמת אפשר לראות ש
בפריור של האימון, בלק בכלל לא נמצא כאן כתשובות הדומיננטיות, ולכן באמת צריך מודל עמיד שידע להסתכל על התמונה ולהוציא ממנה את התשובה הנכונה. זה הוביל ליצירה של דאטאסט של ה-VQACP, שהוא באמת בחן מה קורה למודלים כאשר לוקחים התפלגות בטסט שהיא שונה דרסטית ממה שראינו באימון, וראו נפילות משמעותיות על מודלים שאומנו על VQA, דאטאסט שמסתכל על טריין וטסט מאותה התפלגות, וזה הוביל אותנו לחשוב שמודלים לא באמת מסתכלים על התמונה או לא באמת מבינים שפה. אז אנחנו נתמקד בשאלה האם מודלים מבינים שפה, ואנחנו נבדוק אספקט ספציפי של הבנה, consistency. אוקיי, אז נסתכל על שתי השאלות הבאות. כן, אז שאלת בסיס נקרא לה, what color is the blender? White. ואיזושהי שאלה שאפשר לייצר משאלת הבסיס. Is the color of the blender white? Yes. אז למשל, לקחנו את שאלת הבסיס, הפכנו אותה באיזושהי פרוצדורה לשאלת כן, לא, ועכשיו, בהינתן שענינו נכון על השאלה הראשונה, נצפה כמובן שנענה נכון על השאלה השנייה. נשים לב יותר מכך שהשאלה השנייה היא אפילו הרבה יותר פשוטה, כן, כי יש רק שתי אופציות לתשובה, ולמשל, אם שואלים שאלה שהתשובה אליה היא לא, לא באמת צריך לזהות את הצבע בתמונה, אלא מספיק לדעת שלפחות הצבע המבוקש לא נמצא בתמונה. אז לקחנו שאלות על צבעים, יצרנו מהם שאלות כן לא, שהן פשוטות יותר, ואנחנו מצפים שמודלים שענו על השאלות המקוריות, יענו על השאלות החדשות. אז בעצם בעזרת האובזרבציה הזאת, המטרה שלנו היא לזהות מתי מודלים נכשלים, והמקורות של הכישלון תל, אז למשל, אם זה קורה רק בשאלות על צבעים, או קורה אולי בסוגים שונים של שאלות, כמו שאלות על מספרים או אובייקטים, אנחנו רוצים לקמת את חומרת הכישלונות האלה, ואנחנו רוצים בעזרת הכישלונות האלה לקבל איזושהי אינדיקציה על ביצועים in the wild, או ביצועים כאשר ההתפלגות של הטסט שלנו השתנה. אז אנחנו מציעים לגשת לזה בעזרת הפייפליין הבא, מציעים מדד, נקרא Robustness to Augmented Data, או RAD, וזה איזשהו מדד מבוסס consistency. אז נתאר עכשיו את הפייפליין שלו, נסתכל על הציור כאן, נתחיל משמאל, אז יש לנו איזשהו דאטאסט U, אז אפשר לחשוב את זה ככל ה-VQA דאטאסט, נסתכל על סאבסט D בתוך U, שזה שאלות שעבורן אנחנו יכולים לייצר אוגמנטציות כלשהן. אז למשל, D יכול להיות שאלות what color, והאוגמנטציות לשאלות האלה, שנסמן אותן ב-D-Tag, יכולות להיות שאלות yes-no על צבעים. Okay, ונניח שיש התאמה אחד לאחד בין השאלות המקוריות לשאלות האוגמנטד שלנו, D-Tag. Okay, נעביר את שני הדאטה-סטים האלה בתוך מודל F, נקבל פרדיקציות, ונבדוק. בעצם, מתוך כל השאלות שענינו עליהן נכון, מתוך כל השאלות המקוריות שענינו עליהן נכון, כמה ענינו על השאלות החדשות. כן, ונצפה שמודל עקבי, בהינתן שהוא ענה על השאלה המקורית, יצליח גם לענות על השאלה החדשה שיצרנו מתוך השאלה המקורית. אז כמה תכונות של רד, של המדד הזה, שהוא בלתי תלוי באקיורסי של המודל, למי שיותר נוח לראות את זה מתמטית, עם J, זה האינדקסים של הדוגמאות שצדקנו עליהן, אז אפשר לראות שהאקירוסי של המודל נמצא כאן במכנה, ובאמת מה שמעניין אותנו זה רק החיתוך הזה בין התשובות שצדקנו עליהן, גם בדאטה המקורי וגם בדאטה החדש שאנחנו יצרנו, דיטה. ודבר נוסף, שהשיטה הזאת היא אפליקבילית לכל דאטה סט שאפשר לעשות עליו אוגמנטציה, אז בעצם מאוד כללית, אין לנו שום מגבלות על D-Tag. עכשיו, איך אנחנו מייצרים את D-Tag האלה בבעיה הספציפית שלנו, ב-VQA? אנחנו על כל שאלה שואלים את השאלה הבאה, כן? מה? על כל שאלה מקורית אנחנו שואלים מה תהיה השאלה, אילו היא הייתה שאלת כן-לא. ובעזרת המחשבה הזאת על השאלות, אנחנו יוצרים טמפלייטים
כן? אז אנחנו מסתכלים על שאלות מקוריות, what color is the subject, C1, ואז אנחנו שואלים, is the color of the subject, C2, ושימו לב שאפשר ליצור שאלות גם של כן וגם שלא, על ידי כש-C1 לא שווה C2, ויצרנו שלושה טמפליטים כאלה, שאלות על צבעים, על מספרים ועל אובייקטים, what kind. אז עכשיו אפשר לראות את הדוגמה הבאה, how many dogs are in the picture, 3, are there 2 dogs in the picture? No, אז באמת, השאלות הן פשוטות, ואנחנו יכולים לייצר מהן בצורה פשוטה גם טמפליטים. וחשוב לשים לב שהטמפליטים האלה, אנחנו משתמשים בהם לאבלואציה, אז הם צריכים להיות מאיכות גבוהה, כלומר בגלל זה לקחנו שאלות שהן יחסית פשוטות, ככה שהאוגמנטציות שאנחנו יוצרים להן בביטחון גבוה, אנחנו נדע שאנחנו יוצרים אותן נכון. והשיטה הזאת מובילה ל-20,000 שאלות ב-VQA, או coverage של 11% מהדאטה-סט. אוקיי, אז התוצאות המרכזיות שלנו, אנחנו בעמודות מסתכלים על דאטה-סטים שונים, דאטה-סטים ש-augmented data-sets, כן, אז Y and C זה yes, no from colors, yes, no from how many, yes, no from what kind, הדאטה-סטים שאנחנו מציעים, ו-BT, REF ו-CON-VQA זה איזה שהן שיטות קודמות לעשות אוגמנטציות על VQA. אנחנו נתמקד לצורך ההצגה הזאת רק בדאטה-סטים שלנו, אפשר לראות פרטים נוספים והשוואות במאמר. אנחנו רואים שלמשל, מודלי VQA, מודלי VQA-CP, LMH ו-CSS, מקבלים אחוז אחד של רד על השאלות שיצרנו, שאלות של Y&C. כן, אז זה דבר מאוד מפתיע, במיוחד כאשר המודלים האלה, המטרה שלהם זה להיות עמידים בפני distribution shifts, אז באמת אנחנו רואים נפילות מאוד דרסטיות גם בשאר הדאטה-סטים, כאשר אנחנו מזיזים באופן שאנחנו הראינו, באופן שמעודד קונסיסטנטיות. ודבר מעניין שאפשר לראות שרובי איזשהו מודל שמקבל את ה-validation accuracy הכי נמוך, כמו שאפשר לראות כאן בעמודה האחרונה, הוא בעצם הכי רובסט, הכי עמיד מבני כל המודלים האחרים. אז האובזרבציה הזאת חוזרת גם ב-VQA, ועוד איזושהי אנקדוטה שאפשר לראות ש-Visual BERT, שזה מודל מבוסס BERT, כן, שהטקסט בו הוא embedded עם איזשהו contextualized embeddings, וראו בספרות NLP שזה באמת embeddings יותר איכותיים, ואפשר לראות שאכן ה-embeddings האלה, מודל שמבוסס על embeddings כאלה, הוא יותר עמיד לאורך כל שיטות אוגמנטציה, ודבר דומה גם קורה בדאטה-סט של Visual Dialog, שרואים על סוג ספציפי של אוגמנטציה, שיש הבדל משמעותי בין מודל מבוסס LSTM ומודל מבוסס BERT. אוקיי, אז הדבר השני שרצינו לבדוק, זה בהינתן רד על איזשהו validation set, אנחנו רוצים לדעת מה זה אומר לנו על ביצועים, על איזשהו טסט שהוא out of distribution. אז מה שעשינו, אימנו רגרסיה לינארית, שבהינתן רד על validation, חוזה accuracy על test set. וראינו שבאמת רד זה פרדיקטור טוב לביצועים על איזשהו test set out of distribution, ואפילו במקרה הספציפי הזה יותר טוב מ-accuracy, אבל מה שהכי חשוב, שכאשר משלבים אותו ביחד עם accuracy, זה נותן לנו הכי הרבה מידע, כלומר עוזר לנו, כן, כשמחשבים מדד נוסף, זה עוזר לנו להעריך את הביצועים על איזשהו טסט בעולם האמיתי. אז באמת לסיכום, חשוב לשים לב למה אנחנו, לדברים שאליהם אנחנו רוצים להיות עמידים, אז פה בניגוד לשיטות קודמות באמת הדגשנו עמידות לקונספטים בסיסיים כמו צבעים, מספרים, אובייקטים. כן, בנוסף, להשתמש ב-Augmented Data זה דבר מומלץ, ראינו שעם יחסית מעט עבודה, כן, טמפליטים מאוד פשוטים, הצלחנו להראות חולשות רציניות במודלי VQA State of the Art, כן, וברשימה גדולה של מודלים כאלה. ובנוסף, חשוב להסתכל על מטריקות נוספות, ליד האקיוסי ראינו שזה באמת עוזר למודל סלקשן וכו'.
ושתי הנקודות האחרונות זה מוטיבים חוזרים בספרות האחרונה, וכמו שרואים בעבודה הזאת, מודלים עדיין נופלים על שני הדברים האלה, כן? נופלים כי הם לא עוקבים אחרי שני הדברים האלה, אז אנחנו מקווים, מאמינים שהעבודה שלנו נותנת כלים נוספים כדי באמת לעקוב אחרי ה-best practices האלה. תודה רבה. אורי, אני עכשיו, נכון? כן, דיברתי לעצמי, המיקרופון שהיה במיוט. כן, יונתן, אחר ואתה. סבבה. כן, תעשה זה. מצוין. מחלס, קודם כל תודה על הארגון. אז אני יונתן הרציג, אני דוקטורנט באוניברסיטת תל אביב, וזאת עבודה עם יונתן ברנט, המנחה שלי. אז אני אדבר על Compositional Generalization בסמנטיק פרסינג. אז קודם כל, מה זה סמנטיק פרסינג? זה טאסק שבו הקלט זה איזושהי שאלה בשפה טבעית, ואנחנו רוצים להשתמש בסמנטיק פרסר כדי לתרגם את השאלה הזאת לאיזושהי תוכנית שבעצם תופסת את הסמנטיקה של השאלה, וברגע שיש לנו את התוכנית הזאת, אנחנו יכולים להריץ אותה כנגד דאטאבייס ולקבל את התשובה. אז בשנים האחרונות בסמנטיק פרסינג, המודלים הדומיננטיים מבוססים על sequence to sequence, ואנחנו יודעים שהמודלים האלה טובים מאוד כשהספליט בין הטרין לטסט הוא רנדומי. אבל אנחנו גם יודעים מעבודות מהשנים האחרונות שהמודלים האלה נכשלים כשהם נדרשים ל-compositional generalization. אז מה זה compositional generalization? זה בעצם היכולת של מודלים לענות על שאלות שמורכבות מתתי שאלות שהם ראו בזמן טריינינג טיים, אבל בדרכים חדשות. אז כאן אנחנו רואים ששאלה בטסט טיים היא איזושהי הרכבה פשוטה במקרה הזה של שתי שאלות מהטריינינג. אז למה Compositional Generalization חשוב בסמנטיק פרסינג? אז הסיבה היא שיכולות להיות הרבה סוגי שאלות, והמרחב הקומבינטורי של כל השאלות האפשריות הוא גדל מהר מאוד, אז אנחנו לא יכולים לאסוף טריינינג דאטה לכל סוגי השאלות האפשריות, ומצד שני, יוזרים יכולים לשאול מה שהם רוצים. אז אנחנו בעצם רוצים להיות מסוגלים להתמודד עם שאלות חדשות כאלה שיוזרים יכולים לשאול. אז בהקשר של העבודה שלנו, ההיפותזה שלנו היא שמודלים שהם מבוססים על sequence to sequence, אין להם inductive bias כלפי compositionality, בגלל שאין alignments מפורשים בין ה-input וה-output. אז נניח המודל לא יודע שהמילה states אמורה להיות aligned לפרדיקט state, ושהספן New York borders אמור להיות aligned ל-next to New York. ומה שאנחנו מציעים זה ארכיטקטורה שונה לגמרי, לא sequence to sequence, אלא ארכיטקטורה שנקראת span-based parsing, שבעצם כן יש בה איזשהו inductive bias חזק ל-compositionality. ורק כדי לסבר את האוזן, אז על ספליט מסוים שדורש הכללה קומפוזיציונלית, אנחנו משפרים ביותר מ-40 נקודות ביחס ל-sequence to sequence models. אז יש למה לחכות. אז בהיי-לבל אנחנו עושים, קודם כל אנחנו מאמנים מודל שחוזה עבור כל ספן וכל קטגוריה, שאני אדבר על איזה קטגוריות יש, סקור. אז המודל הזה, אם אני עבור המילה ספן, נרצה שהוא יחזה שהמילה הזאת אמורה להתמפות לפרדיקט קפיטל, ושהספן what is that בעצם אין לו משמעות, כאילו הוא לא תורם לסמנטיקה של המשפט. אז אנחנו עושים את זה עבור כל הספנים בשאלה, ואז בעזרת הסקור הזה האלה אנחנו בונים עץ שנקרא ספנטרי, אז בעצם באמצעות CKY אנחנו נחפש את העץ שיש לו את הסקור הכי גבוה. ואז ברגע שיש לנו את העץ הזה, אנחנו נבנה את ה תוכנית בצורה קומפוזיציונלית, bottom up, על ידי כך שנעבור מלמטה למעלה על כל הצמתים בעץ הזה. אז זה בעצם ה-inductive bias כלפי compositionality, וככה בוא נדבר על קצת יותר פרטים. אז קודם כל, מה זה span tree בכלל? אז אנחנו מגדירים אותו כאיזשהו מיפוי בין כל span לקטגוריה,
שיש שלושה סוגים של קטגוריות שאנחנו עובדים איתן. אז הקטגוריה הראשונה היא קבועים בשפה הפורמלית, אז זה יכול להיות כמו הפרדיקט state או ה-entity New York. הקטגוריה השנייה היא ה-empty category, והיא בעצם לספנים שלא תורמים לסמנטיקה של המשפט, כמו הסימן שאלה. והקטגוריה השלישית היא עבור, היא נקראת join, וזה עבור nodes שבעצם המשמעות שלהם היא הרכבה של המשמעויות של הילדים. אז כמו שאנחנו רואים כאן, הנוד הזה, המשמעות שלו היא הרכבה של next to וניו יורק ביחד. זה לספן טריז. ועכשיו, מה המודל שאנחנו משתמשים בו כדי לחזות סקור לכל קטגורי ולכל ספן? זה בעצם מאוד פשוט, זה BERT. ומה שאנחנו עושים, זה אנחנו מאמנים את המודל עם קרוס אנטרופי, בהנחה שיש לנו גול טריז בזמן אימון. אנחנו בונים רפרזנטציה לכל ספן, בכך שאנחנו משרשרים את הייצוג של ההתחלה והסוף של הספן, ואז אנחנו מאמנים עם קרוס אנטרופי. עכשיו, בעצם אין לנו גול טריז בזמן האימון, אבל בואו נניח כרגע שיש לנו ונגיע לזה בהמשך. אז נאמן את המודל, לדוגמה, לחזות עבור הספן ניו יורק את הקטגוריה ניו יורק, ועבור הסימן שאלה את האמפטי קטגורי וכן הלאה. אז אלה כל הפרמטרים של הפריימורק שלנו, והמודל הזה באמת הוא די פשוט, והוא עובד לא רע גם בטסקים אחרים ב-NLP. עכשיו, לגבי אינפרנס, אז המטרה שלנו היא למצוא את הספן טרי, שיש לו את הסקור הכי גבוה באופן גלובלי, ואנחנו משתמשים במה שנקרא K-Best-CKY. אז למה זה K-Best? בגלל שהעץ שיש לו את הציון הכי גבוה, יכול להתמפות לתוכנית שהיא לא ולידית, ולכן אנחנו מחזיקים איזשהו בים ולוקחים את הספנטרי עם הציון הכי גבוה שהוא מתמפה לתוכנית ולידית. ואנחנו משתמשים בארבעה חוקים האלה של CKY שאתם רואים פה. אז לדוגמה, עבור הספן בורדר וסימן שאלה, אנחנו בעזרת המודל נחשב את כל הסקורז הקטגוריות השונות לכל מילה, ועבור הספן האבא בעצם, אנחנו נחשב את כל האפשרויות שלו להיות טרמינל נוד, שזה בעצם ה-empty category או קבועים בשפה הפורמלית, ואת האפשרות שזה non-terminal nodes, שזה אומר שזה בעצם הרכבה של שני הילדים ביחד. וניקח argmax על פני כל האפשרויות האלה, ובאמת במקרה הזה, הרכבה, כאילו הקומבינציה שקיבלה את הסקור הכי גבוה, היא לאחד את הספן הראשון בתור next to, ואת הספן השני בתור empty category ביחד. אוקיי, אז זה CKY, ועכשיו בעצם זה נראה כאילו סיימנו, כי דיברנו על training ו-inference, אבל למעשה יש שתי בעיות שאנחנו רוצים לגעת בהן בנוסף. אז הבעיה הראשונה היא, כמו שאמרתי קודם, בעצם אין לנו span trees בזמן אימון. יש לנו רק תוכניות, אבל אנחנו לא יודעים איך הן מתמפות לספן trees. אז הסטינג שלנו הוא weekly supervised. והבעיה השנייה היא שיש span trees שהם בעצם non-projective, אז מה זה אומר? זה אומר שיש מקרים שאנחנו נרצה לחבר שני ספנים ביחד, כי זה מה שאמור לקרות, אבל הם בעצם לא נמצאים אחד ליד השני במשפט. ולכן זה יהיה בעייתי לפי מה שתארתי עד עכשיו. אז בואו ניגע בזה בקצרה. הראשונה, שוב, אין לנו גישה לגולד טריז, יש לנו רק תוכניות. אז מה שאנחנו עושים זה RDM, שזה אומר שאנחנו בזמן אימון משתמשים במודל כדי לחפש את התוכנית, את הספנטרי עם הציון הכי גבוה, שהוא גם מתמפה לתוכנית הגולד שיש לנו. אנחנו בעצם מדמיינים שהעץ הזה הוא העץ הגולד ואנחנו מתאמנים עליו. זה בעצם חיפוש שהוא דומה ל-CKY שעשינו בזמן אינפרנס, אבל בזמן הטריינינג גם. עכשיו, בגלל שיש לנו את התוכנית ביד, אנחנו יכולים לעשות איזשהו פרונינג ל-search space. אז לדוגמה, אנחנו יכולים למחוק כל מיני קבועים, כמו טקסס, שבכלל לא מופיע בתוכנית, ולהתעלם מהסקור שזה קיבל, או כל מיני קומבינציות של קבועים, כמו next to ו-next to, שגם זה לא מופיע בתוכנית, ואנחנו יכולים להתעלם מזה. אז זה עוזר לנו בבעיית חיפוש. עכשיו, לגבי הבעיה השנייה, בואו נראה את הדוגמה כאן, ואנחנו רואים לפי הדוגמה שהפרדיקט population אמור לפעול על הפרדיקט state, אז זה אומר שאנחנו אמורים לחבר את הספן של state ושל people ביחד, אבל באמצע יש את המילה most שאמורה להתרגם לפרדיקט largest one,
אז בעצם אם נחבר את state ו-people ביחד, נאבד איזשהו מידע באמצע. אז אנחנו נמנעים מזה, על ידי כך שאנחנו מוסיפים עוד חוק לגרמר, שלוקח בחשבון את כל האופציות לחבר שלושה ספנים ביחד, ואנחנו נותנים לאופציות האלה להתחרות עם שאר האופציות מהחוקי גרמר הבינאריים. אז כאן לדוגמה אתם רואים את הסקור שהמודל נתן בשביל לחבר שלושה ספנים, שהראשון מתמפה לפרדיקט state, השני ל-largest one והשלישי ל-population. אז בעצם אנחנו מתמודדים עם המבנה הזה שהוא non-projective ושהוא מאוד שכיח בסמנטיק פרסינג. אז קצת לגבי ניסויים, אז לא אמרתי, אבל יש דרכים לבנות ספליטים שדורשים הכללה קומפוזיציונלית בצורה מפורשת. אז נניח, יש את הטמפלט ספליט שהוא נבנה על ידי כך שכל שאלה ממפים אותה לאיזשהו טמפלט, על ידי כך שעושים אנונימיזציה לאנטיטיז, ואז עושים ספליט לדאטה ככה ששתי דוגמאות שיש להם את אותו טמפלט נמצאות באותו ספליט, ואז כל מה שבטסט טיים הוא טמפלט שהוא חדש מבחינת מה שהתאמנו עליו. ויש עוד דרכים לייצר ספליטים כאלה. לגבי דאטה סטס בקצרה, אז חוץ מג'יוקווירי שראיתם דוגמאות אליו עכשיו בהרצאה, אז עשינו ניסויים גם עם קלוז'ר, שהוא מדבר על כל מיני אובייקטים גיאומטריים בחלל והתכונות שלהם, וסקן, שזה דאטה סט שמדבר על מיפוי מיפוי לסיקוונס של הוראות. אז לגבי התוצאות, אני רק אציין שעל ספליטים שהם רנדומיים, כל המודלים, הפרפורמנס שלהם פחות או יותר אותו דבר, אבל על ספליטים שדורשים הכללה קומפוזיציונלית, שזה מה שעכשיו נדבר עליו, אז בשביל סקן וקלוז'ר, כשמשווים את הספן-בייסט פארסר לברט טו סק ולברט, שהם מודלים של סיקוונס טו סיקוונס, שהם פריטריינד, אנחנו רואים שהספן-בייסט פארסר מגיע כמעט ל-100% בפער גדול על הבייסליינס, וגם בג'יוקווירי הטרנד הוא די דומה, כאילו, אמנם זה, אנחנו לא מגיעים ל-100%, אבל אנחנו מגיעים לביצועים גבוהים, בפער גדול מהבייסליינים. אז אנחנו רואים שיש פה אפקט דרמטי על הכללה קומפוזיציונלית. אני רק אציין limitation, שבפרימורק שלנו אנחנו צריכים איזשהו one-to-one mapping בין קבועים בשפה וביטויים, בשפה הפורמלית וביטויים בשפה הטבעית. אז אני לא ארד לפרטים, אבל נניח בסיקוול זה לא תמיד קורה, יכולים להיות מילים שחזרות כמה פעמים בתוכנית ועוד כל מיני דברים כאלה, אז אני חושב שאפשר לפתור את זה, אבל צריך לקחת את זה בחשבון. לגבי Related Work, רוב העבודות מתראות בשינוי ארכיטקטורה כמונו, או ב-Data Augmentation, ולשנות את הארכיטקטורה בדרך כלל נותן תוצאות יותר משמעותיות. ואני רק אסכם ולהגיד שוב שכאילו ראינו שיש פה אינדקטיב בייס חזק במודל שבאמת מתרגם לתוצאות טובות על פני שלושה דאטה סטים שונים. יש limitations שאפשר להתמודד איתם, אז הקוד בימים הקרובים ממש יעלה לגיט שכאן למטה, וזהו, תודה, ואני אשמח לענות על שאלות בהמשך אם יש. תודה רבה. מי שרוצה שאלות מוזמן בצ'אט, בזום, כדי שנוכל לעמוד בזמנים. ונעבור לדובר הבא, לאורי. תודה רבה, יונתן. אתה מוזמן לחבות מצלמה, אוקיי? אהלן. אני יכול לתת לאורי להתחיל, מצוין. אהלן, אורי. רגע, אני אעשה שיתוף מסך. רואים? כן, רואים מצוין, אפשר להתחיל. אוקיי, אז אחלה, אני אורי, אורי רם מאוניברסיטת תל אביב, אני דוקטורנט פה. אני אציג את העבודה שלנו מ-ACL, Fuse Shot Question Answering by Pre-Training Span Selection, שזו עבודה שעשיתי עם יובל קירסטיין, שהוא גם פה בתל אביב, ויונתן ברנט, אמיר גלוברזון ועומר לוי. כמו שהטייטל מרמז, העבודה שלנו מתעסקת ב-Setting Fuse Shot עבור Extractive Question Answering. אז נתחיל להגדיר מה זה בכלל Extractive Question Answering. אז ב-Extractive Question Answering אנחנו מקבלים קונטקסט, ואנחנו מקבלים שאלה על הקונטקסט, וההנחה שלנו היא שהתשובה לשאלה היא ספן בתוך הקונטקסט, כלומר רצף של מילים. אז אם אנחנו מסתכלים על הדוגמה פה, על סופרבול, אנחנו יכולים להישאל Who won Super Bowl 50,
והמודל יצטרך לענות שמי שניצחה את המשחק הזה היא דנבר ברונקוס, ולא קרוליינה פנתרס ששיחקה נגדם. אבל אם הוא ישאל which team is the NFC champion, אז הוא יצטרך לענות שזה קרוליינה פנתרס. אז באמת, אם אנחנו מסתכלים על הביצועים של מודלים על המשימה הזאת, אנחנו רואים שהם עקפו כבר די מזמן את הביצועים של humans. לדוגמה, פה אנחנו רואים שספנברט לארג' מדווחים כמעט 6 נקודות, סליחה, יותר מ-6 נקודות, מעל ה-human performance בסקואט, שזה אולי הדאטה-סט הכי נפוץ למשימה הזאת. אבל אם אנחנו מסתכלים מקרוב, אנחנו מבינים שבעצם ההנחה כדי להגיע לביצועים האלה, היא שיש לנו המון דאטה שזמין לנו בזמן האימון. בפרט אם אנחנו מסתכלים על ששת הדאטה-סטים שכתובים פה, שהם דאטה-סטים די מוכרים, אנחנו רואים שכל אחד מהם יש לו עשרות אלפי דוגמאות, ובדרך כלל זה אפילו לכיוון ה-100,000. וזה כמובן הנחה שהיא לא תמיד מתקיימת, זה כמובן מסיבות די ברורות, זה יקר, זה דורש מאיתנו בתור חוקרים הרבה זמן לנהל תהליך כזה של הנוטציות, וגם לפעמים אנחנו נצטרך בכלל בדומיינז חדשים, אנחנו, יהיה לנו בכלל קשה למצוא אפילו הנוטייטורס שמסוגלים לענות על, על שאלות בדומיינז. לכן אנחנו מתמקדים בשאלה, מה בעצם אנחנו יכולים לעשות כשיש לנו רק 1,000 דוגמאות או אפילו פחות מזה. ובאמת העבודה שלנו מתמקדת בשאלה הזאת, והנה כבר טיזר על המודל שאנחנו אימנו, שאפשר לראות שהוא באמת מצליח ללמוד בצורה מהירה משמעותית יותר מבייסליינים כמו סטנברט ורוברט. אז במאמר יש לנו שתי תרומות עיקריות. התרומה הראשונה זה שאנחנו מגדירים בנצ'מרק לסטינג של פיושת אקסטרקטיב קוויסטיון אנסרינג, שהבנצ'מרק הזה הוא דייברס גם ברמת הדומיינס, גם ברמת הגדלים של הטריינינג דאטה וגם ברמת הקושי של השאלות. והתרומה השנייה זה בעצם המודל שאנחנו מציעים כדי להתמודד עם המשימה, שמבוסס על task specific pre-training שעכשיו נסביר אותה, ולמודל אנחנו קוראים ספלינטר. יש לו שני רכיבים עיקריים, אחד זה האובג'קטיב שאנחנו מאמנים את ספלינטר, שזה אובג'קטיב self-supervised, שאנחנו קוראים לו recurring span selection, והדבר השני זה בעצם ארכיטקטורה שאנחנו מציגים כדי לתמוך ב pre-training, שאנחנו קוראים לה question-aware span selection, והיא בעצם יוצרת לנו ad-hoc question representations. אז נתחיל באמת עם הבנצ'מרק, אנחנו מבססים את הבנצ'מרק שלנו על MRQA share test, שגם היא התעסקה ב-extractive question answering. בפרט אנחנו לוקחים את ששת הדאטה-סטים הגדולים שגם ראינו מקודם, squad, news QA, trivia QA, search QA, hot pot QA ו-natural questions. וכדי להוסיף diversity ברמת הדומיינס, אנחנו מוסיפים את BioAsk וטקסטבוק QA. בכל דאטה-סט אנחנו דוגמים training data שהם קטנים יותר, בין 16 דוגמאות ל-1024 דוגמאות בסקאלה לוגריתמית, ולכל נקודה כזאת של דאטה-סט וכמות דוגמאות, אנחנו דוגמים 5 דאטה-סטים שונים כדי בעצם להוריד את הווריאנס של התוצאות. וסך הכל הבנצ'מרק שלנו מורכב מ-280 דאטה סטים קטנים. מוזמנים לשחק את זה. אחלה. אז עכשיו אנחנו בעצם פונים לעשות אבלואציה ל-Mask Language Models חזקים, ולהבין מה הביצועים שלהם על הבנצ'מרק שלנו. ובאמת אפשר לראות שספנבר ורוברטה, שהם נחשבים באמת Language Models מאוד חזקים, מאוד קשה להם ברג'ים שיש 100 דוגמאות ללמוד את המשימה. אנחנו רואים נגיד בהינתן 128 דוגמאות, הם שניהם מגיעים לאזור ה-50F1, שזה רחוק מאוד מהביצועים שלהם על ה-full data, ששם הם מצליחים להגיע ל-92% F1. והשאלה היא, האם אנחנו יכולים למצוא pre-training scheme שבעצם מתאים יותר למשימה שיש לנו פה, extractive question answering, וכמובן שהתשובה היא כן, ועכשיו נסביר איך. אז המודל שלנו ספלינטר, כמו שציינתי מקודם, הוא מבוסס על אובג'קטיב שאנחנו קוראים לו recurring span selection. אז נתחיל מלהסביר מה זה בכלל recurring spans. אנחנו מגדירים recurring spans על ידי N גרמים שחוזרים על עצמם יותר מפעם אחת בקונטקסט נתון.
זה גם כמובן יכול להיות יוניגרמס. בדוגמה פה, אנחנו יכולים לראות, זה דוגמה, זה טקסט על הקמת האום, אנחנו יכולים לראות שיש כמה קלאסטרים של recurring spans, האדום זה נגיד declaration by United Nations שחוזר פעמיים, הירוק זה Roosevelt שחוזר שלוש פעמים. אז אנחנו מגדירים את המשימה בצורה הבאה. אנחנו בעצם לוקחים כל קלאסטר כזה, וממסכים את כל ההופעות של, של הספן שחזר על עצמו חוץ מאחת. ואנחנו מבקשים מהמודל לחזות איזה ספן מסכנו בהינתן הספנים, בהינתן כל אחד מהספן. אז ניקח את הדוגמה. אם נסתכל על הקלאסטר הירוק של רוזוולט, אז לקחנו שני מופעים של רוזוולט, החלפנו אותם ב-question token, שזה טוקן מיוחד, ואנחנו מבקשים מהמודל לעשות span selection, כלומר לבחור את הספן רוזוולט. ואפשר לראות באמת שזה דורש מהמודל יכולות הבנת הנקרא די משמעותיות. בנוסף, אנחנו רואים שזה דורש מהמודל לענות על, על כמה שאלות במקביל. נגיד בדוגמה הזאת, אנחנו רואים שיש לנו ארבע שאלות שהמודל צריך לענות עליהן בזמן הפריטיינג. אז עכשיו אנחנו נראה למה ארכיטקטורות קלאסיות לספן סלקשן לא מתאימות, ואז נסביר את הארכיטקטורה שלנו. אוקיי, אז ריקאפ זריז על איך בדרך כלל עושים ספן סלקשן, ככה לדוגמה עושים ספן סלקשן עבור ברט ורוברטה, שרוצים לדוגמה לפתור את סקואל. אז אנחנו פשוט לוקחים את ה-representations של כל הטוקנים בקונטקסט, ה-contextualized representation שהאנקודר נתן לנו, ומכפילים אותם בשני וקטורים נלמדים, וזה חשוב שהם נלמדים כי הם לא תלויים בשאלה הספציפית שאנחנו עכשיו באים לשאול, שאנחנו קוראים להם S ו-E, ואנחנו בעצם מקבלים לכל טוקן בקונטקסט מה הסיכוי שהוא ה-star token של האנסר ומה הסיכוי שהוא ה-end token של האנסר. אז אפשר בעצם לראות שזה מאפשר לנו לענות ככה רק על שאלה אחת, כי לכל טוקן יש רק סקור אחד עבור הסיכוי שהוא ה-star token, ומספר אחד שבעצם אומר כמה הסבירות שהוא ה-end token של האנסר. כדי שנוכל לענות על הרבה שאלות במקביל ולמצות את הסיגנל בצורה יותר חזקה, אז אנחנו בונים ארכיטקטורה חדשה שנקראת Question Aware Span Selection, שמה שהארכיטקטורה הזאת עושה היא בעצם לוקחת את ה-contextualized representations של ה-question tokens שראינו מקודם, נקרא להם XQ, ועכשיו אנחנו מחליפים את הוקטורים הנלמדים SE בוקטורים שהם תלויים בשאלה SQ ו-EQ, הם בעצם תלויים ב-representation XQ. אז אנחנו יכולים להסתכל על הארכיטקטורה הזאת גם כאיזושהי אופרציה בי-ליניאר מעל ה-representations של ה- טוקנים של הקונטקסט, ומעל ה-question representations. כדי להוריד את הדיסקריפנסי בין ה-pre-training ל-fine-tuning, אנחנו פשוט מוסיפים את ה-question token אחרי השאלה, ונותנים למודל לחזות את התשובה, בהינתן ה-question token. אז כשאנחנו מאמנים ככה את המודל, אנחנו קוראים לו splinter, שזה span level pointer, הוא באמת מורכב גם מה-recurring span selection, וגם מה-quest layer, ואימנו אותו על ויקיפידיה ובוקורפוס במשך 2.4 מיליון צעדים, בדיוק כמו שאומן ספנדר, כדי שנוכל בעצם בצורה מדויקת לעשות את ההשוואה בין שני המודלים האלה. אז עכשיו באמת נעבור לתוצאות. אנחנו רואים על סקואד לדוגמה באמת שספלינטר מצליח הרבה יותר מהר ללמוד את המשימה, והגאפס בינו לבין הבייסלינים הם קונסיסטנטים מ-16 דוגמאות עד 1024, אנחנו רואים שזה ב-16 דוגמאות לדוגמה יש 35 נקודות הפרש, אבל גם כשאנחנו מגיעים ל-1000 דוגמאות, שזה אולי אפשר לטעון שזה סטינג כבר קצת יותר ריאליסטי, עדיין יש 5 נקודות גאפ. ואנחנו רואים את אותה מגמה גם עבור דאטה סטים שונים, כמו טריוויה QA וגם טקסט QA. כשאנחנו הולכים לחתך של לפי דוגמאות, אז אנחנו רואים באמת, כמו שראינו מקודם, עבור 16 דוגמאות, הפערים הם מגיעים עד 35 נקודות, ב-128 עד 20 נקודות, ועבור 1000 דוגמאות, הפערים הם בין 2 ל-10 נקודות. כשמסתכלים על הדייטסטס המלאים, אנחנו רואים שספלינטר יש לו את התוצאה הכי טובה, בחמישה מתוך
שישה מהם. מה שאומר שאפשר להשתמש פה גם כשאנחנו לא בסטינג הפיושן. אחלה. עכשיו אנחנו עוברים לאבליישנס, שבהם אנחנו בעצם רוצים להבין את התרומה של קרואס בצורה בלתי תלויה ב-recurring span selection ולהם. אז נתחיל מהשאלת מחקר הראשונה שלנו, שהיא בעצם האם השכבה שהוספנו הקרואס היא מוסיפה גם בפני עצמה, בלי קשר ל-recurring span selection, והתשובה היא שכן. אנחנו רואים פה בסקוואד שלהוסיף על גבי span ברת את קרואס, משפר בצורה משמעותית את הביצועים. השאלה השנייה שאנחנו שואלים, זה האם אנחנו רוצים להשתמש בפרמטרים של הקרואס לייר שלמדנו בזמן הפריטריינינג, גם עבור הדאטה סטים שאנחנו רואים בזמן פיינטיונינג, ופה כבר התשובה היא שזה תלוי בסטינג הספציפי. בסקוואד לדוגמה אנחנו רואים שזה כן עוזר להשתמש בפרמטרים שלמדנו בזמן הפריטריינינג, אבל בטקסטבוק UA אנחנו רואים שזה גורע בצורה משמעותית, וההיפותזה שלנו זה שזה בעצם קשור לדמיון בין הספנים שאנחנו רואים בזמן הפריטריינינג לספנים שהם התשובות בדאטה סט שאנחנו מסתכלים עליו. אז בסך הכל אנחנו ראינו שהטאסק של פיושה QA הוא קשה למאסק לנגוויג' מודלס שאנחנו מכירים, ושאנחנו יכולים לשפר את זה בצורה משמעותית על ידי שימוש בטאסק ספציפיק פריטריינינג, שזה ספלינטר, ואנחנו גם ראינו שבעצם האינדקטיב בייס שהארכיטקטורה שלנו מגדירה, משפיע בצורה מאוד משמעותית על היכולות שלנו בפיושת, מה שלא תמיד נכון כשאנחנו מסתכלים על דאטה סטים גדולים. תודה רבה, היה מצוין. נעבור לדובר הבא עכשיו. נדב בורשטיין. סבבה. אוקיי. טוב, אז קוראים לי נדב בורשטיין, אני דוקטורנט באוניברסיטת קופנהגן. אני אציג לכם היום את העבודה הקטנה והחמודה How did this get founded? Automatically identifying quirky scientific achievements שעשיתי כשהייתי מסטרנט באוניברסיטה העברית יחד עם חן שני ופרופסור דפנה שרף. אוקיי, אז כמו שכולנו יודעים, הומור הוא חלק אינטגרלי ובלתי נפרד מחיי היומיום שלנו, ויש לו תפקידים פסיכולוגיים וסוציאליים מאוד מאוד חשובים. ולכן יש פוטנציאל אדיר ולגרום למחשבים להבין הומור. לא רק שזה יאפשר להם להבין יותר טוב אינטראקציות בין אנשים, זה גם יאפשר להם לתקשר יותר טוב איתנו, ולנו לתקשר יותר טוב איתם. למרות זאת, הומור חישובי נחשב עדיין לבעיה בלתי פתורה, וזה די לא מפתיע, בגלל שהומור הוא לא מוגדר בצורה טובה, הומור הוא לא מוגדר בצורה טובה, מאוד מאוד סובייקטיבי, והוא מצריך יכולות מנטליות ו-real world knowledge ברמה מאוד מאוד גבוהה. ובנוסף, ואולי הכי גרוע, הרבה מאוד פעמים אנחנו לא יכולים להגדיר ולהגיד למה משהו קוראים לנו לצחוק. בגלל זה, בגלל שלא נראה שאנחנו הולכים לפתור הומור באופן כללי בזמן הקרוב, רוב המחקרים בתחום ההומור החישובי התמקדו בלנסות לפתור משימות מאוד מאוד ספציפיות, כדוגמת בדיחות one-liners או קריקטורות. בעבודה שלנו אנחנו הצגנו משימה חדשה בתחום ההומור החישובי, שהיא לנסות לזהות באופן אוטומטי מאמרים שצריכים לזכות באיגנובל. אז האיגנובל הוא פרס סאטירי שניתן פעם בשנה לכ10 מאמרים, שאמורים בהתחלה לגרום למי שקורא אותם לצחוק ואחר כך לחשוב. למשל, בשנים האחרונות זכו מאמרים כדוגמת On the Rarity of Cats, מאמר נהדר שרצה להוכיח שחתולים הם יותר נוזל מאשר מוצק, Chickens prefer beautiful humans, ו-Why do old men have big ears. וחשוב להגיד שכל המאמרים האלה הם מאמרים אמיתיים, שחלקם אפילו פורסמו במגזינים מאוד מאוד נחשבים כדוגמת Nature. אז מה הופך את הבעיה הספציפית הזאת לשונה וייחודית, לעומת שאר הבעיות בתחום ההומור החישובי שניסו לפתור? אז קודם כל, ההומור שמשולב כאן הוא הרבה יותר מתוחכם, ומצריך common sense וידע ספציפי ברמה מאוד מאוד גבוהה. בנוסף, הסטינגס של הבעיה הזאת הם מאוד מאוד סטרילים. וזה אומר שאנחנו יכולים הרבה מאוד פעמים להבין האם מאמר ראוי לזכות באיג נובל, אך ורק מהכותרת שלו.
כמו שראינו בשקף הקודם. בנוסף, הבעיה הזאת מעניינת בגלל שהרבה מאוד פעמים אפשר לקשר בין מאמרים הומוריסטיים לבין יצירתיות. לא מעט פעמים, מאמרים משעשעים, בעצם מעידים של הכותב שלהם היה איזושהי פרספקטיבה חדשה ומעניינת. דוגמה מאוד מאוד חזקה לכך, המקרה של אנדרי גיים, שזכה בשנת 2000 באיג נובל, בפיזיקה, על מחקר שבו הוא גרם לספרדיים לרחף באמצעות מגנטים, ולעשור לאחר מכן באיג נובל אמיתי. כאשר ועדת האיג נובל אמרה שאחת הסיבות שהוא זכה בפרס היא היצירתיות והשובבות שלו. אז באופן פורמלי, בהינתן כותרת של מאמר T, אנחנו רוצים ללמוד פונקציה בינארית, שאמורה לשקף כמה המאמר הוא איגנובל וורזי. אז דבר ראשון שרצינו לעשות ולהבין יותר טוב את הבעיה שאיתה אנחנו מתמודדים, ולכן יצרנו דאטה סט של כותרות. התחלנו מלקחת 210 כותרות של מאמרים שזכו באיגנובל בעבר, אבל בגלל שמדובר באוסף מאוד מאוד קטן, השארנו אותו באמצעות חיפוש מאוד מאוד קפדני ומתיש בפורומים ו... צ'אטים אינטרנטיים. לאחר מכן הזענו את הדאטה באמצעות לקיחת כ-1,700 כותרות לא מצחיקות שנדגמו באופן רנדומלי מסמנטיק סקולר. טוב, אז איך אפשר בכלל לגשת לבעיה כזאת? על פי הטרנד הדחכי, מה שאני יכולים לעשות זה פשוט לזרוק ברט על הדאטה סט הקטן שלנו ולקוות לטוב. אבל ספציפית בבעיה כמו הומור, יש הרבה מאוד מחקרים שנעשו מחוץ לתחום של קומפיוטר סיינס. שיהיה מאוד מאוד חבל לא לעשות בהם שימוש. לכן, אחת מהמטרות במאמר שלנו, זה להדגים איך אפשר לשלב בין פיתוחים אחרונים מתקדמים ב-NLP, כדוגמת ארכיטקטורות מתקדמות כמו טרנספורמרים, יחד עם תובנות בתחומים ספרותיים מחוץ למדעי המחשב. יש לדבר הזה לא מעט יתרונות, כאשר העיקריות שבהן זה שזה מאפשר לייצר מודלים שהם הרבה יותר יעילים מבחינת דאטה, שזה מצוין מבחינתנו בגלל שיש לנו דאטה סט מאוד מאוד קטן, כמו שראיתם, וגם מאפשר לייצר מודלים שהם הרבה יותר אינטרפרטביליים, שזה גם כן דבר טוב מאוד. אז התחלנו לקרוא לא מעט ספרות אקדמית בתחום ההומור, והצלחנו לזקק אוסף של 4 משפחות של פיצ'רים שלדעתנו יכולים להיות רלוונטיים לבעיה. אז הרבה מאוד מחקרים בתחום ההומור מצביעים על כך שלהפתעה יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בלגרום לטקסטים להיות מצחיקים. וכדי לנסות לתפוס את רמת ההפתעה של כותרות, השתמשנו באוסף של language models כדי למדוד את הפרפלקסיטי שלהם. בנוסף, הרבה מאוד מחקרים מצביעים על כך שטקסטים הומוריסטיים בדרך כלל יהיו יותר פשוטים, ולכן באופן דומה השתמשנו בכל מיני מודלים למדידת רמת המורכבות של משפטים. בנוסף, באופן די לא מפתיע, בני אדם מוצאים הרבה מאוד פעמים שפה וולגרית וגסה כמצחיקה, וכדי לקחת את הדבר הזה בחשבון, השתמשנו בכל מיני מודלים שאימנו שנועדו לזהות בדיוק את זה, טקסטים וולגריים ויותר גסים. ולבסוף, וגם כן באופן לא מפתיע בכלל, הרבה מאוד פעמים אם השפה של הכותרת היא משעשעת, אם היא מכילה מילים מצחיקות, יכול מאוד להיות שגם המאמר עצמו יהיה מצחיק. אז סך הכל הגדרנו 127 פיצ'רים שכאלה, מבוססי ספרות. אז עכשיו נעבור יותר את המודלים שהשתמשת בהם. אז דבר ראשון, בתור איזשהו בייסליין, עשינו פיינטיונינג לברט ולסייברט, שזה איזשהו וריאנט של ברט שאומן על טקסטים מדעיים, על הדאטה סט הקטן שלנו. בנוסף, וחשוב יותר, כדי להדגים שהפיצ'רים שלנו הם באמת רלוונטיים ותורמים לפתרון הבעיה, יצרנו את מודל בשם איגי, שזה בעצם מודל MLP בעל שתי שכבות, שאומן על 127 הפיצ'רים שהגדרנו. חוץ מזה, עשינו פיינטיונינג לברט ולסייברט על הכותרות, פלוס הפיצ'רים שיצרנו, כדי לראות איך הם, אם הם יכולים לתרום. ולבסוף, כדי רק לבדוק כמה הבעיה מורכבת, השתמשנו בשני בייסלינים מאוד מאוד פשוטים שמבוססים על בג וחורץ. טוב, אז
קודם כל, כדי לבדוק את המודלים שלנו, רצינו לראות איך הם מתפקדים על הדאטה סט הקטן שיצרנו. אז פה אפשר לראות את התוצאות. וקודם כל אפשר לראות שהבייסליינים הפשוטים הם די גרועים, שזה באמת מעיד שהבעיה שאנחנו מתמודדים איתה היא לא טריוויאלית, באופן לא מפתיע. כל שאר המודלים מתפקדים בצורה לא רעה בכלל, משיגים accuracy של 90% פחות או יותר, ואפשר גם לראות שאיגי, המודל MLP הפשוט, מצליח לתפקד לא רע בכלל ולהיות לא רחוק בכלל מהמודלים הגדולים מבוססי טרנספורמר. חוץ מזה אפשר לראות שסייברט פלוס הפיצ'רים מגיע לתוצאות הטובות ביותר. אבל כל זה טוב ויפה, אבל זה לא מה שבאמת מעניין אותנו. מה שאנחנו באמת רוצים לעשות זה לראות איך המודלים שלנו מתפקדים על מאמרים בטבע. האם הם יכולים להמליץ על מאמרים חדשים שיכולים להיות ראויים לקבל איג נובל. כדי לבדוק את זה, אנחנו הרצנו את כל אחד מהמודלים שלנו על דאטה סט של כחצי מיליון, מעל חצי מיליון מאמרים שנדגמו רנדומלית מסמנטיק סקולר, ונתנו למכניקל טורקרים לתייג את ה-300 מאמרים המצחיקים ביותר על פי כל אחד מהמודלים שלנו, כאשר לכל כותרת דירגו 5 אנשים על סקאלה של 1 עד 5. ולפני שנראה את התוצאות, חשוב להגיד כמה נקודות לגבי הנוטציות האלה. אז קודם כל, בניסוי ראשוני, ראינו שהרבה מאוד פעמים המדרגים מתבלבלים בין הקונספט של כותרת מצחיקה לעומת נושא מצחיק. למשל, עבור הכותרת הזאת, נש מי בי טרש, הרבה מאוד מדרגים חשבו שמדובר נתנו ציון גבוה לכותרת הזאת, למרות שאנחנו אפילו לא יודעים על מה המאמר מדבר בכלל. לכן החלטנו לפצל את השאלה לשתיים, להבחין בין כותרת מצחיקה לבין מאמר מצחיק, וראינו שזה באמת עוזר למדרגים להבין יותר טוב את המשימה. כמו כן, אני חשוב להגיד שכל כותרת דורגה על ידי 5 אנשים על סקאלה של בין 1 עד 5. בדרך כלל מה שעושים במקרה כזה זה לקחת את ה-majority vote, אבל הומור הוא משהו מאוד מאוד סובייקטיבי, ויכול להיות שלקחת את ה-majority vote זה לא הפתרון הטוב ביותר. לכן מה שעשינו זה לנסות לבחון סוגים אחרים של כללי אגרגציה. באופן יותר ספציפי, אנחנו בחנו אוסף של כללי אגרגציה מהצורה של at least k annotators gave a score of at least m, והשתמשנו בשיטות מבוססות דאטה כדי לבחור את הכלל אגרגציה הטוב ביותר והמתאים ביותר. אוקיי, עכשיו התוצאות. אז פה בגרף אפשר לראות את התוצאות של כל המודלים. והדבר הראשון שאפשר לשים לב אליו זה שאם לוקחים פשוט דאטה רנדומלי, אז מקבלים תוצאות מאוד מאוד נמוכות. שוב, באופן לא מפתיע, באמת רוב המאמרים האקדמיים שמתפרסמים הם לא מצליחים. כל המודלים האחרים מצליחים לתפקד לא רע בכלל, והם מצליחים למצוא לא מעט מאמרים מצליחים. ואפשר לראות שבגרף הצהוב, איגי, המודל MLP הפשוט, הוא מגיע לתוצאות הטובות ביותר על כמה עשרות המאמרים שקיבלו את הדירוג הגבוה ביותר. שזה מאוד מאוד נחמד, בגלל שהרבה מאוד פעמים לאף אחד אין כוח להתחיל לעבור לעמוד השני של תוצאות החיפוש של גוגל. אז זה מאוד מאוד שמח אותנו. אפשר גם לראות שהפיצ'רים שלנו הצליחו לשפר את התוצאות של BERT וסייברט עבור אותו תחום של כותרות. אוקיי, אז אחרי שראינו מרוצים מהביצועים של איגי, עברנו לנסות להבין יותר טוב איך הוא פועל. ובאמת במאמר אפשר לראות איך השתמשנו בשאפ, שזה איזשהו כלי מבוסס תורת המשחקים שמאפשר לנתח למה המודלים מקבלים החלטות.
בנוסף, ראינו שהמודלים שלנו, דומה לבני אדם, גם כן מתבלבלים מדי פעם בין הקונספט של כותרת מצחיקה לבין תוכן מצחיק. והם בדרך כלל טועים כאשר מדובר בכותרות של editorials, שמכילים בדרך כלל כותרות קאצ'י כאלה וכותרות פשוטות, וגם כותרות מסגנון של attention grabber, נקודתיים ואז topic, שכולנו מכירים. ראינו גם שאם מסתכלים על חלוקה לפי נושאים, התחום שמכיל הכי הרבה מאמרים מצחיקים, גם כן באופן מאוד מאוד לא מפתיע, וסוציאל סיינסס זה רפואה, לעומת נגיד קומפיוטר סיינס ופיזיקה. טוב, אז נסכם. אז הומור הוא עדיין בעיה מאוד מאוד רצינית בתחום ה-AI, לא משהו שצריכנו עדיין לפתור. הצגנו במאמר משימה חדשה בתחום ההומור החישובי, שהיא זיהוי אוטומטי של מאמרים שצריכים לזכות באיג נובל. הדגמנו את התועלת של שילוב תובנות מהספרות, בנוסף לפשוט מודלים וארכיטקטורות חדשות בתחום ה-NLP. הצגנו גם שיטה מבוססת דאטה לבצע אגרגציה אינטליגנטית יותר של אנוטציות סובייקטיביות שהגיעו מקראוטסורסינג, וגם שחררנו את הדאטה ואת הקוד שלנו, שבו אפשר להשתמש כדי להמשיך לחקור הומור, להסתכל קצת איך משפיע הומור מדעי על דברים כמו פופולריות של מאמרים, או פשוט לקרוא את הכותרות האלה ולצחוק קצת, שזה תמיד כיף. וזהו, מוזמנים ליצור אותנו קשר. תודה רבה, עבודה מעניינת ולא שגרתית. לא צריך כאלה, אני אין דברים כאלה. ונעבור לדבר הבא שלנו, יונתן, הדבר האחרון. שלום, שומעים אותי רק טוב? שומעים אותך, כן, קצת עם הד, אבל כן, שומעים אותך טוב, מעולה. אוקיי, סבבה. טוב, אז נעים מאוד, אני יונתן ביטון, אני אציג את העבודה שלנו, אני גם אציג באנגלית, זאת עבודה שהיא קצת דומה, היא באותו אופי של דניאל רוזנברג שהציגה לפני כן, שהיא בודקת בעצם את בוחנת את היכולות של מודלים של visual question answering. אז okay, so this work was done with my co-authors Gabriel Stanowski, Roy Schwartz and Michael Elchalad from the Hebrew University of Jerusalem and Ben Gurion University in Israel. Models often exploit data artifacts to achieve good test scores rather than learning meaningful task-related signals. As a result, the out-of-domain performance of these models is often severely deteriorated. Contrasets quantify this phenomenon. They are used for a more accurate evaluation for the model's true capabilities. Till now, contrasets have been built manually, requiring extensive human effort and expertise. Contrasets is basically making a minimal change to the input example such that the output label will be changed. In our work, we propose an automatic method to create contrasets for the visual question answering task. We demonstrate the effectiveness of our method on the GQA dataset, which is built in a synthetic way and has compositional way and has balanced label distribution among other advantages. In the visual question answering task, we are given an image and a question. In this example, the question is there a fence near the puddle? With a Grotus label of yes. We use the scene graph to automatically change the question. Starting from an image, scene graph, question and an answer, we generate a set of variants where each variant question is a minimal change of the original question and the answer is different from the original answer. For example, here, in the first augmentation, we change a fence to a wall. In the second, we change a fence to man. And the ground truth label will be changed from yes to no. So this was the high level, now let's see the details. The question in the GQA dataset presents a diverse set of modeling challenges.
for example, to ask the question, do you see, is there a fire hydrant near the wall? The model needs to identify the objects in the image, fire hydrant, road, isolate the atoms, the fire hydrant at the road, and link them to the question and identify the relative positions. We abstract 6 question templates testing various skills. For example, to test compositions, we have a regular expression to identify the pattern, do you see X or Y questions? We are able to augment the question, do you see laptops or cameras, and change it to, do you see headphones or cameras? So now let's see a running example for how we leverage the syngraphs to perform the augmentation. We start by identifying the question template. Is the X relative to Y? We isolate the atoms, teddy bear and suitcase. And now we search for how to change Y, suitcase, to another atom, Y hat, such that the ground truth label will be changed. In other words, we are looking for something that the teddy bear is to the left of. The answer, as seen in the syngraph, is a blanket. So we take the question of, is the teddy bear to the left of a suitcase, and change it to, is the teddy bear to the left of a blanket? And now the ground truth label is changed from no to yes. We verify the correctness of our annotations with the correctness of the augmentations with human annotations. Now let's talk on the experiments and see how models perform on our contrast sets. We take 2 leading GQA models, Mac and AlexNet. We measure accuracy on the original set and on the augmented set, and observe a performance drop. Mac model drops from 65 to 52, and AlexNet model drops from 84 to 67. We see that question templates that reference 2 objects, X and Y, result in larger performance drop compared to those containing a single object, X. To conclude, we find GQA models struggle with our contrast sets, and we find these models suffer from lack of compositionality. Because our method is automatic, we are able to augment the training set as well, using the same augmentation code. We augmented the training set with additional 80,000 examples. We retrain both models on the augmented training data. We see that their performance on the contrast sets almost matches that of the original validation set, with no loss for the Mac model and only a minor loss for the AlexNet model. These results indicate that the perturbed training set is a valuable signal, which helps models recognize more patterns. Our method can be used to generate many augmented questions by simply sampling more items for replacement. This allows us to measure the contrast consistency of the contrast set, defined as the percentage of the contrast sets for which a model's predictions are correct for all of the examples in the set. We expect the robust model to stay consistent when the contrast set size grows. Our results show that sampling more objects leads to similar accuracy levels for the AlexNet model, indicating that the quality of our contrast sets does not depend on the specific selection of replacements. However, we observe that consistency drops when the number of augmentations grow. It indicates that a model's success on a specific instance does not mean it can generalize robustly to perturbations. So, we propose an automatic method for creating contrast sets for the VQA datasets that use annotated syngraphs. We observe a large performance drop on the GQA dataset between the original and the augmented sets. We further augmented the GQA training data with additional perturbations and see that the models improve performance on the contrast sets. Our proposed method can be extended to other VQA datasets. This is the paper and the code are available here, and thank you. אני יודע שזה יותר קצר, כי זה היה שורט פייפר, אז אם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות. יאללה, קיבלת, כן, יש לנו גם זמן. אז תודה באמת, מי שרוצה, מוזמן לפתוח את המיקרופון, לשלוח בצ'אט. אני בינתיים אגיד מילות סיכום, אם אף אחד לא שואל. תודה רבה לכל מי שלקח חלק, כמו שאמרתי, יהיה לנו גם מחר את החלק השני, עם עוד עוברים מצוינים שהתקבלו, הכנסים, יש פה בתוך הצ'אט לינקים
ליוטיוב ולאתר, שבו נרכז את כל המצגות ואת הקלטה של האירוע הזה והאירוע של המחר. זהו, תודה רבה.